שלום וברוכים הבאים לכנס של שותפים של פנדוויט. אנחנו באלכסנדר שניידר, מייצגים את פנדוויט בגאווה משנת 67, כ-53 שנים. שמי גיל אקרי, אני מנהל תחום המולטימדיה והרשתות, כמנהל טכני. והנושא של היום במצגת הזו הוא למעשה הדור הבא של הווי-פיי, והיותו למעשה המשאב הבסיסי הרביעי. אז בואו נתחיל. בואו נגדיר באמת מה זה utility, או אם נקרא לזה בתרגום לעברית, איזשהו שירות לציבור, שהוא למעשה הופך להיות משאב בסיסי שמשרת צורך יומיומי של רוב הציבור. בואו ניתן דוגמאות למשאב בסיסי, יש לנו שלושה מוכרים, זה אחד זה חשמל, והשני זה מים. והשלישי זה גז, ומי שיכול לנחש מה הרביעי, בדיוק אינטרנט. למעשה הרשת הפכה להיות צורך יומיומי שרוב הציבור שמשתמשים בו יומיום. הוא מספק גם נתונים וגם מתח, ולמעשה כדי שתהיה לנו רשת תקשורת, אז הבסיס של רשת התקשורת הוא למעשה תשתית טובה של קבילת התקשורת. עכשיו, אני יודע של... כל הזמן מדברים על נגיף הקורונה ומה הוא עושה ומה ה-new normal, מה שנקרא. אז לאחרונה נגיף הקורונה רק הדגיש לנו את הנחיצות של הרשת. לכולנו יש ילדים בבית שלא נמצאים בבתי הספר בחלקם, והאמצעי ללימוד הוא למעשה למידה מרחוק, משתמשים ברשת. בתקופות סגר, אנשים שעבדו מהבית תלויים ברשת התקשורת כדי לעבוד מרחוק. ואפשר גם להבין כמה הבסיס של רשת תקשורת זה תשתית טובה, כשרואים כמה, כשמגיעים לדוגמה לחיבור ביתי עמוס עם הרבה אנשים שכולם בסגר ונניח כולם חולקים את אותה תשתית, לעומת איזשהו עובד שמגיע למקום העבודה באישור מיוחד, איזשהו צורך חיוני, כשיש שם בערך 30% מהאנשים ויש שם תשתית טובה, הוא נהנה מרשת תקשורת לא עמוסה וטובה. אז בואו נבין באמת למה חשובה תשתית רשת באיכות גבוהה. אז למעשה התשתית של הרשת היא למעשה הגורם העיקרי להשבתה. אם מסתכלים על השבתה של רשת, אז קבוצת גרטנר, שהיא קבוצת מחקר, בדקה והגיעה למסקנה שכמעט 60% מבעיות הרשת קשורות באופן ישיר לתשתית הפיזית ולחיבורים, ואומר אלן טכנולוגיז, ש-70% מכל לקולות הרשת מיוחסות לקבילה. אוקיי, אז זה דבר שמאוד מאוד משפיע, התשתית הפיזית והקבילה. בואו נחשוב רגע כמה זה עולה לנו. זה במבט כולל על תקציב של הקמה של פרויקט, מה שנקרא קאפקס. אם מישהו רוצה לנחש כמה מתוך כל תקציב ההקמה תופס את התשתית הפסיבית, למעשה פחות מ-5%. רק ככה... בשביל לסבר את האוזן, לשם השוואה, אורך חיי חומרה הוא בין 5 ל-7 שנים, זאת אומרת, אם אנחנו משווים בין השקעה שלא רק שהיא הנמוכה ביותר, פחות מ-5%, היא בעלת אורך החיים הממושך ביותר. ואז כשאני מסתכל על אורך החיים של חומרה למעשה, שהיא יקרה משמעותית, גם עולה יותר, אבל גם אורך חיים בין 5 שנים ל-7 שנים. אורך חיי תוכנה הזאת פחות מזה. ושניהם עולים הרבה יותר מהתשתית הפסיבית, ב-total cost of ownership. תשתית פסיבית, פנדוויט מציעה עד 25 שנות אחריות על התשתית הפסיבית שלה. אז תבינו על איזה אורך חיים ממושך אנחנו מדברים, ועל כמה נתח קטן מתקציב ההקמה הכולל זה תופס. ובואו נבין איזה בעיות באמת יכולות להיות לנו. זאת אומרת, אותו נתח שעולה לנו 5%, גורם ל-70% מהתקלות, ויכולות להיות תקלות כשבוחרים איזה קבילה לשים, בקטגוריה 6A לעומת אחרות. כששמים מאגדים צמות ביחד בתוך התעלות, ומשתמשים ב-POE, אז יש כבר עלייה של טמפרטורה בתוך הצמות. איזה עובי קבילה לוקחים, על מה זה משפיע, על רדיוס כיפוף,
ועל החיבור למחברים ולשקעים. ואם דיברנו על POE, אז יש את הנושא של ההתנגדות של המוליכים של ה-DC, והנתייצות והקפיצות של החשמל בתקעים ובשקעים כשאנחנו מחברים ומנתקים. ואם אנחנו מדברים על תקנים מתקדמים ועל מתקנים מתקדמים, צריכים לעמוד גם בתקני עמידות באש, כשבאירופה זה אירו פלאס, וכן הלאה וכן הלאה. אז יש לו מעט בעיות, ולכן זה כל כך קריטי לבחור תשתית פסיבית באיכות גבוהה עבור הרשת שלכם. שבעניין הזה פאנדויט היא פחות רואה את עצמה לא רק כספקית קבילה, אלא גם מובילה מחקר וחדשנות עם מוצרים איכותיים שהם שימושיים וחדשניים, שהרעיון הוא לעשות משהו באיכות גבוהה, שהם למעשה פותרים בעיות בעתיד, בהווה, וגם מונעים בעיות בעתיד. באמת, אני שנייה אדבר על זה, זה פשוט תפיסה של חברה שבאה ואומרת שהאיכות זה נושא של ערך, וזה מוביל לייצר מוצרים שלמעשה אפשר לסמוך עליהם, הם אמינים, וזה למעשה הביא בעבר לקוחות שנניח חוו בעיות ועברו להשתמש במוצרי פאנדויט, למצב שהבעיות נעלמו, והם הבינו שהם יכולים לסמוך על התשתית הזאת. גם אתם מוזמנים. אז אחרי ההקדמה הזו, בואו נראה מה האג'נדה שלנו, מה הנושאים שאנחנו הולכים לטפל בהם. אנחנו נטפל בנושא של איחוד התשתיות, שהופך, הכל הופך להיות בתשתית אחודה. אנחנו נדבר על POE, על Power Over Ethernet, על העברת מתח על קווי התקשורת, על חיבור קווי, מה שנקרא Wired, מול אלחוטי, Wireless, מה שיביא אותנו לנושא של ה-Wi-Fi, איך הוא כיום ומה הולך להיות בעתיד, והמלצות קבילה לאור הראייה של העתיד. אז בואו נתחיל עם איחוד התשתיות. אז איחוד התשתיות, הכוונה שאנחנו לוקחים גם את השמע, וגם את החוזי, וגם את הנתונים שלנו, וגם מספקים מתח לכל החברה האלה, וגם מערכות ה-BMS, Building Management System, ואת כל הנושא הזה של תקשורת ווידאו ונתונים ובקרה, ומתח וקבילה מכניסים הכל הכל, לאותה רשת. זה נותן לנו גם אופטימיזציה, איזשהו מיטוב של כל המערכות האלו, כי אם כולם מדברות אחת עם השנייה, והן מתקשרות אחת עם השנייה, והממשקים האלה למעשה מייעלים את העבודה של המערכות. יש גם את הנושא של שליטה במכשירים, כל מיני התקנים בחיבור לרשת אחת, מה שנקרא ה-Internet of Things, IoT. כל הדברים האלה לא אפשריים ברשתות נפרדות. זה קורה רק כשמאחדים את הכל, לרשת פיזית אחת. מה שמוביל אותנו למה שנקרא באנגלית Digital Building, אבל בעברית אוהבים לקרוא לו בניין חכם, זה נושא של לקחת את כל הטכנולוגיות של הבניין ולרשת אותן למעשה בקבילת תשתית רשת אחת. אז דיברנו על IoT, ודיברנו על כל הרשתות שהן משולבות, ושהכל עובר באותו פרוטוקול של IP, הכל מנוהל ממקום מרכזי אחד, בין אם זה מערכות הבניין, בין אם זה מערכות ה-HVAC, שזה המיזוג, התאורה, כל החיישנים, נושא של ביטחון ובקרת כניסה ומניעת פריצה, ואור התראה ולשלוח הודעה, וכל הדברים האלה יושבים לנו על אותה תשתית. וככה כשהמערכות חולקות את הנתונים, אז אנחנו יכולים לקבל עוד נתונים על מה צריכת החשמל שלי בכל אחת מהמערכות האלו. אפשר לקבל סטטיסטיקה על נוכחות בחדרים ועל התפוסה של המבנה, וככה לייעל אותו, לכבות אורות במקום שלא צריך, לנתב אנשים למקום שכן צריך, ולעשות כל מיני ניתוחים של נתונים, שלמעשה בסופו של דבר גורמים לנו לתפעל את כל העסק ואת כל הבניין ואת כל המבנה, באופן יעיל יותר, שגם חוסך כסף, גם בזמן וגם בחשמל. אז בואו נראה רגע את המצב של בניינים. יש חברה בריטית שנקראת בישריה, זה Building Services Research Information Association, שמה שהם נותנים זה קצת סטטיסטיקות, והם באו ודגמו וראו שכן יש איחוד רשתות, כרגע מתוכה 75% עדיין תופס הדאטה, כ-14% זה כבר אלחוטי, וכ-11% זה כבר מתחיל להיכנס למערכות של הבניין. כאשר יש לזה צפי של גדילה, הגידול הצפוי הוא, אנחנו הולכים לראות בטווחים בכמעט כל התחומים, למעט
תאורה, זה משהו שנע בין נניח 3% עד ל-5% בממוצע, בין אם זה אודיו וידאו ובין אם זה בקרת כניסה, בין אם זה מצלמות, זה קצב הגידול הצפוי השנתי. כן, נשים פה איזושהי כוכבית לגבי תאורה, שהתאורה הולכת לקפוץ משמעותית, פה אנחנו רואים 30%, בוא נגיד בממוצע לפחות 20% גידול שנתי, כאשר תאורה באמצעות POE, יש היום ממש מעט, וזה הולך לגדול פי 2 במעשה ב-100% משנה לשנה. אז זה פחות או יותר הגידול קדימה, בואו ננסה לרגע להיזכר מאיפה זה התחיל. אז כל הנושא של לחבר את התשתיות, של לעשות את הכל על אותה תשתית, התחיל מזה שב-95 הריצו קבלים של Cat5, והיו חיבורים של 100 מגביט, וב-95 נכנס ה-VoIP, עברו לטלפוניה של IP ושילבו. לקח משהו כמו 10 שנים, ואז התחיל ככה לנסוק ולעלות נושא ה-Wi-Fi. שעד הנקודה הזאת, כלל האצבע היה שכשאנחנו עושים מבנה, אנחנו עושים נקודות רשת לכל עמדה, סוללים מפתח של 4 נקודות רשת, אני מחשב, מפסת, טלפון וחדר רזרבה. ברגע שהווי-פיי נכנס, כבר ירד לשניים. עוד נוסף לנו באזור, בנקודת הזמן הזאת, זה גם וידאו, וגם בקרת כניסה. אמנם ברשת משלו, אבל הקבילה עדיין הייתה קבילה של קאט-5, ואחר כך זה יתקדם לקאט-6. הטלפונים האלו כן עבדו ב-POE, אבל ב-POE Type 1, הבסיסי. POE Plus נכנס לתמונה אחרי 2005, והרחיב את היריעה, וסיפק מתח למצלמות. ואז יכולנו לראות שהמצלמות לא רק שהן עוברות על הרשת, אלא גם מקבלות מתח. לאט לאט הצטרפו עוד ועוד תחומים, התחום של ה-BMS, וכן הלאה וכן הלאה, עד לתאורה וחיישנים ובקרה של מיזוג, עד ל-AV over IP, שגם כאן יודעים לספר לכם על אתלונה, שפנדו התרחשו אותם, ובאמת מובילים בתחום של AV over IP, אבל זה נושא שתעבור על המצגת אחרת. אבל המכנה משותף לכולם, זה למעשה שימוש בקבילה אחודה, וסדורה, מה שנקרא בקבילה, בתקינה Structured Cabling. וזה התחיל ב-95, עכשיו, מאז 1995, עד היום, 2020, עברו למעשה 25 שנה. אני מזכיר לכם שאחריות הקבילה של פנדוויט היא ל-25 שנה. זאת אומרת, כבר אז חשבו על כמה זה חשוב, וזה צריך לשרת אותנו עד היום. אז הקבילה שאנחנו סוללים היום, היא לא להיום, היא למחר. אז תוודאו היום שיש לכם את הקבילה המתאימה. אוקיי, במבט קצת יותר כוללני, בעבר היו לנו מערכות נפרדות, הייתה מערכת של הסקיורטי, הזרקה, פריצה וכן הלאה, הייתה מערכת של בקרת הסביבה, הייתה מערכת של התקשורת, היום כבר משלבים. מוסיפים את מערכות הבניין, מוסיפים סנסורים, מוסיפים, הכל הולך בסופו של דבר לדאטה סנטר, כל הנתונים האלה אפשר לעשות אליהם סטטיסטיקות וניתוחים, אנליטיקה. וכל המידע הזה נאגר למעשה בדאטה סנטר, שהוא יכול להיות מקומי, און פרמיס, זאת אומרת בחצרי הלקוח, או בענן. ואנחנו רואים שכל המערכות האלו וכל החיבורים האלו, אני מתחיל מלמטה בכוונה, מהבסיס, ה-USB, שמשמש אותנו לכל ההתקנים, וה-RS232 או 485 של בקרה, והאודיו, השמע, ומתח, בין אם זה של תאורה ובין אם זה של התקנים, ועוד אודיו, וכיום גם וידאו ואודיו ביחד על HDMI, למעשה היום הכל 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 עובר over IP, ומה שמחבר התשתית הפיזית של IP היא למעשה קבילת הרשת, זה אומר שמחבר ה-RJ45, מישהו שדיבר איתי על תקשורת נתונים, בא ואמר, רגע, היום יש לנו אופטיקה, אז אומר שהנחושת תמות, אז לא, מחבר ה-RJ45 למעשה הפך להיות המחבר האחוד האוניברסלי, וזה חתיכת שינוי גדול בשוק,
כי למעשה RJ45 הוא המחבר, נקרא לזה, האחוד הגלובלי אפילו. זאת אומרת, בכל העולם זה אותו אחד, בין אם אנחנו בשוק האמריקאי, או בשוק האירופאי, או בשוק האסיאתי, או אפריקאי, או יסלחו לי האוסטרלים שהזנחתי. כשאנחנו מדברים על זה, בוא רגע נבין עוד משהו וניתן לכם עוד משהו שמראה על חדשנות. כשאנחנו מדברים על איכות תשתיות ועל Internet of Things ועל חיבור התקנים ישירות, אז אנחנו יודעים שיש לנו קבלי פריסה שהם בדרך כלל קבלים עבים של 22 גייג', 23 גייג', 24 גייג' נניח, שהם קבלים עבים. והם מסתיימים בדרך כלל בשקע, אותו קיסטון מוכר או מיניקום של פנדוויט. וממנו, בסביבת העבודה, מחברים מגשרים, שהם כבר קבל הרבה יותר דק והרבה יותר גמיש, של 26 גייג', דק וקל. אבל מה קורה כשאני רוצה לחבר מצלמה, לפרוס תשתית אליה? אז למעשה, עד היום הייתי צריך לפתוח גליל, לפרוס קבל של פריסה, עבה, 23 גייג' לצורך העניין, לסיים אותו בשקע, ואז עם מגשר קצר לחבר לאותה מצלמת IP שמקבלת חיבור של נחושת, ושם היא מעבירה את כל הווידאו over IP, ומקבלת את מתח ההפעלה שלה, 30 ואט אמרנו ב-PoE Plus, Type 2. אז זהו, כשאנחנו מדברים על Internet of Things, אנחנו רוצים לחבר את תקנים ישירות, אז פנדוויט באה ואמרה, אוקיי, בוא נחדש, בוא ניקח תקה, כמו שיש להם גשר, תקה זכר, שלא צריך לוחץ כמו פלייר, יש פה מין לוחץ כזה שעוזר לסגור אותו, נלך על אותה שיטה שעובד הקיסטון משקע, או המיניקום, ונעשה את אותה שיטה, אבל לתקה, ושהוא יהיה כזה שהוא מסוגל גם לאכול במרכאות, או להתאים, להזין את הגידים של 23 גייג', וזה כבר דבר גדול, זה אומר שאני עושה חיבור ישיר להתקנים, זה כבר תשתית מאפשרת, נותן את המימוש של החזון של ה-IoT לרמה פיזית מתבקשת. אז הרמות שיש לנו זה ככה, יש לנו כרגע שלושה דגמים מפנדוויט. יש לנו את ה-UTP שפחות נפוץ בארץ, עניין של תרבות. אני אספר לכם על פרויקטים של חברות אמריקאיות גלובליות שעושות פרויקטים ומרשתות את הכל ב-UTP. בישראל, משום מה, יש את הנושא של STP, שהכל עובר סיכוך לקום התחתי, כאשר יש גם חידוש כרגע לגבי זווית של 45 מעלות, אפשר להתקין את זה במקומות צפופים, כגון מצלמה שיש לה מקום קטן להכניס את ה... תקה, כי התקה הוא יחסית גדול, כי צריך להכיל את כל החיבורים האלו, שהם כמו בתצורת הקיסטון, המוכרת, או לחלופין קופסה. אז אלה הדגמים שיש, או ישרים ב-UTP או ב-STP, או ב-UTP גם ב-45 מעלות, יש את זה למעלה, יש את זה למטה, אבל אם נסכם רגע את כל הנושא של איחוד התשתיות, אז למעשה זה כבר קורה עכשיו. התחיל ב-95 ועכשיו הגענו עד ל-AV over IP, האחרון שהצטרף. האיחוד הזה יאפשר טכנולוגיות של בניין חכם על כל הטכנולוגיות שיש בו, וגם טכנולוגיות עתידיות, שאני כרגע לא חושב עליהן, זה כבר הפך להיות מוסכמה שיעברו על תשתית אחודה. וזה מייצר מצב שעוד ועוד מערכות יתממשקו זה עם זו, ויעשו לאנליטיקה והפסיקו ערך. ולצורך כך אמרנו שחיבור התקנים ישירות לקבלי הפריסה באמצעות תקעי הפנדוויט פילד טרמינטד פלאגס, טרמינטבל, סליחה. אז כיסינו את נושא איחוד התשתיות, בואו נעבור הלאה ונרחיב קצת על POE. איך אמרנו, הנחושת חיה ובועטת, אז בואו נדבר קצת על הרמות. דיברנו על POE, וברשותכם אני נכנס לנתונים טכניים, אז זה אומר שאנשים הטכניים מקשיבים לעכשיו, אז אני אדבר קצת יותר ברצף. POE ברמה הראשונה נתן לנו עד 12.5, 13 ואט בהתקן. זאת אומרת, הוא הוציא כ-15 ואט במקור, ובמקבלים בצרכן 13 ואט.
שאת זה הוא עשה באמצעות שני גידים, מתוך ארבעת, סליחה, שני זוגות, מתוך ארבעת הזוגות, שניים מתוכם שימשו להעברת מתח, בזרם כולל 350 מיליאמפר. מכפלה, חוקרון, קירחוף, מה שלימדו אותנו בתורת החשמל, נותן לנו 13 וואט. הרמה שהגיעה אחר כך, POE פלאס, נתנה 600 מיליאמפר. זה כבר פי 2. פי 2 בהספק. POE פלאס פלאס, שזה כבר מה שנקרא טייפ 3, נשאר על 600 מיליאמפר, אבל הכניס עוד זוג של גידים, או סליחה עוד שני זוגות. במקום שיהיו לנו רק שני זוגות עם 600 מיליאמפר, יש לנו ארבעה זוגות, מה ששוב פעם הכפיל את ההספק שאנחנו יכולים להעביר. אנחנו מוציאים 60 וואט ומקבלים כמעט 50 בצרכן. בהתאם גם עלה הגידול בקצבי התעבורה, אנחנו יכולים לראות מ-1 ג'יגה ל-10 ג'יגה. וכשנגמרו הפלוסים, זאת אומרת POE פלאס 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 פלאס, אז כבר קראו לזה טייפ 4, ועלינו בעוד 50% בזרם, וקיבלנו 100 וואט במקור ו-70 וואט בצרכן. אז תראו באמת בעלייה, ההספק עלה פי 3 עם הזמן. אז תשמעו, עם 100 וואט אפשר לעשות הרבה דברים. אז בואו נראה רגע באמת מה זה העניין. יש לנו פה איזשהו גרף שמראה את השימוש ב-POE בחתך של שימושים, אפליקיישנס או מערכות, אם נקרא לזה. יכולים לראות פה את החיתוך, כמה מצלמות וכמה טלפוניה וכמה נקודות גישה לווי-פיי וכן הלאה וכן הלאה. כאשר גם פה אנחנו רואים איזשהו גידול הולך ומתמיד, אוקיי? אנחנו רואים את הגרף הזה בעבר, אנחנו רואים אותו מתקדם לעתיד, כשהחיזוי הזה נעשה בדצמבר 19, שוב נושא הקורונה, התחזית הזאת היא מסוף שנה שעברה, אז המגפה הייתה רק בסין ולא פרצה בכל העולם, אז זה כנראה לפני שידעו שרוב האנשים בעולם ישבו הרבה זמן בבית לאורך השנה, ככה שיכול שאנחנו נראה פה איזושהי התמתנות של הגרף ב-POE, הרבה יותר Wi-Fi בבית, הרבה פחות POE במקומות עבודה, אבל אחרי הרגיעה הזאת, אם עכשיו פותחו את החיסונים, אנחנו בהחלט נראה שזה חוזר וצפו לנו גידול, ו-POE הוא באמת מרכיב חשוב בייחוד התשתיות הזה. וזה באמת מה שהופך את מחבר ה-RJ45 למחבר האוניברסלי שכולם משתמשים בו, כי זה פותח המון אפשרויות. כי ברגע שאני מעביר את הקו הזה, ואני חוץ מהתקשורת מעביר עליו גם את המתח, אני מסתפק בקו אחד, וזה כבר תמריץ לפני עצמו לעבור להשתמש ב-RJ45 ולא בסיב למשל. מה שכן מחייב, אבל עם התקדמות הטכנולוגיות, לקצבים גבוהים יותר, ואכן 10 ג'יגה בייט זה לא מעט. תקנים, אז למי שלא מכיר תקנים בנושא ה-POE, אז להלן רשימת תקנים מובילים מכל הגופים, ה-IEEE, ה-TIA, מכון התקנים האמריקאי, ה-ISO האירופאי או הבינלאומי נקרא לו, ו-IEC. בואו ניכנס אליהם, רק פשוט נבין ש-POE זה לא טכנולוגיה שהיא גימיק, זה נושא רציני שמתוקנן על ידי כל הגופים המרכזיים של תקינת התקשורת בעולם, וזה אומר שזה משהו שיעבוד טוב כשאנחנו נרצה להשתמש בו. עכשיו, אם כבר מדברים על POE, בואו נדבר רגע על הבעיה שמתלווה אליה, או על התופעה שמתלווה אליה, וזה התחממות. אם אנחנו מעבירים כמעט 1 אמפר, 960 מיליאמפר, ומגיעים ל-100 וואט בכל כבל, ואנחנו מריצים, נקרא בנדל, מאגדים צמה כזו גדולה של כבלים, אז הכבלים מתחממים, ויש תקן שמגדיר כמה כבלים אפשר לשים ביחד, אבל בואו נראה רגע את הנושא הזה של פנדוויץ', שחוץ מרק לייצר, באים ואומרים, אוקיי, בואו רגע נפעיל מעבדה של בדיקות, ובואו נפעיל פה איזושהי חשיבה יצירתית, וננסה לפתח משהו. פיתחה קבילה בעלת ביצועים שלמעשה טובים יותר בדרישות התקינה. נראה כאן את הגרפים, אנחנו נוכל לראות שציר ה-Y כאן הוא מייצג את עליית הטמפרטורה, וציר ה-X כאן זה כמה כבלים אני מוסיף לאותה צמה שאני מאגד, וכשאני מתקרב ל-100 כבלים, ככל שאנחנו מוסיפים יותר כבלים, התופעה הולכת וגדלה, אנחנו יכולים לראות את ההבדלים. אז בכבל Cat5e,
שמעבירים בו 1 אמפר, אז רואים פה התחממות משמעותית, עד ל-23 מעלות אפילו, בתוך צמא של 100 כבלים, שזה משמעותי. לא הכוונה שהטמפרטורה שם היא 23, אלא הטמפרטורה הייתה X, והיא עלתה בעוד 23 מעלות. זה משפיע. כבל עדכני, CAT6A מוריד את זה באופן משמעותי, מ-23 ל-15, אבל, וזה כבל CAT6A, זאת אומרת, משהו עדכני מוביל. כבל CAT6A מסדרת Vary Matrix של Panduit, מוריד את זה עוד יותר, עד לחצי, למעשה, מהקבילה של CAT5E, ובוא נאמר ששליש ממה שנותנים כבלים מקבילים של CAT6A מודרני. אז למעשה פנדויט צפתה את הנושא הזה, פיתחה את הקבילה, ויש כבלים שלמעשה לא רק שעונים מדרישות התקינה, אלא אפילו עוברים אותה. בוא נבין עוד נושא שקשור ל-POE. אנחנו מדברים על להעביר מתח, אז כשאנחנו מחברים ומנתקים מחבר ה-RJ45, יש ברגעים הקטנים האלה ניצוץ, מעין קפיצת חשמל זהירה. מה שאנחנו יכולים לראות כאן, זה את המגעים של הטקע, אוקיי? מכאן יש לנו את השקע, מבלי הגוף שלהם, אלה רק המגעים. במחבר רגיל, יש איזשהו שטח חתך, שטח מגע קטן. פה אנחנו יכולים לבוא ולראות שפעם חשבו על הזווית שבה הם חותכים ועל איפה זה בא ידי ביטוי במגע ביניהם, כדי לצמצם את התופעה הזאת של הצטברות של פיח, של קרבון, כתוצאה מהניצצות. עכשיו, יש ניצצות וזה קורה, אבל זה הולך ומצטבר. כשזה מצטבר זה כבר פוגע בביצועים. אז פעם התחשבו על זה ובא עם פתרון, שהיה למעשה הפתרון הראשון שעמד בדרישות התקן, וזה הנושא של חישוב הזווית פה, ככה שכשהטקע פוגש את השקע, יש שטח מגע גדול יותר. ואכן, הם היו ראשונים שעמדו בתקן. אוקיי, אז POE אמרנו שאנחנו מרווחים אותו, עדיין אנחנו צריכים לנצל טוב את המרחב שיש לנו, את המקום שיש לנו, כי יותר שימוש ב-POE זה אומר יותר פורטים. יותר פורטים זה אומר שאנחנו צריכים איזושהי צפיפות גבוהה גם לנחושת. פה מצטיינים השקעים של פנדוויץ' של המיניקום, שאפשר לשים 48 ב-1U, אבל יש פה גם פתרונות מסביב של צפיפות גבוהה, שמראים אפשרות לעשות פאצ'ים ב-0U כאן. אפשרות לעשות פאצ'ים של אחד לאחד, זאת אומרת, לוקחים מגשרים קצרים מאוד, ממש קצרים, זאת אומרת, פנדויט מייצרים מגשרים קצרצרים, שאפשר לעבור ממש מהמתג אל הפאנל ישירות, בלי לקחת את הכבל, להוציא אותו, לגלגל עודפים ולחזור. אז אנחנו יכולים לראות את זה כאן. גם בעניין הזה יש נושא של בלנקינג פאנל, לחסוך במיזוג. וכל השאר אפשר לראות בתמונה. דבר נוסף זה הנושא של מגשרים שהם דקים. מגשרים של 28 גייג' הם מאוד מאוד דקים, יחסית למגשרים של 26, זה הופך להיות משמעותי כשיש לנו צמות משמעותיות כאלו. אוקיי, POE Lighting, תאורה באמצעות POE, אז את סיסקו גם מצורך להציג, ואת חברת סיגניפיי, a.k.a. פיליפס, לשעבר, גם אני מניח שאני צריך להציג, לפחות לא בשמם הקודם, פיליפס. אז היום סיגניפיי הם למעשה מובילים בנושא של גופי תאורה, וגם דרייברים ובקרים של תאורה באמצעות POE. והשילוב הזה של תשתית קבילה של פנדוויט, עם טכנולוגיות של סיסקו, של מתג, שנותן מתח POE, ועם הטכנולוגיות של גופי התאורה של סיגניפיי, מאפשר לייצר פתרון כולל שנותן לנו קבילה ומתח והערכה
ואת התנאים הטובים ביותר כדי לייצר תאורה ב-POE. כמובן, עם כל מה שאנחנו דיברנו קודם, עם שקעים ועם שקעים שהם ברמת CXA, וכן, זה עובד גם ב-UTP, לא חייבים סיכוך. אז סיכום של נושא ה-POE. POE הוא מרכיב היסודי, אמרנו, של כל נושא התשתית האחודה, איחוד התשתיות. תקני ה-POE החדשים, הטייפ 4, מספקים לצרכן עד 71 ואט. צמות כבילה הולכות ונעשות חמות יותר, ופתרון חיבוריות שעומד בתקן הזה של החימום, מאפשר לעבוד עם מספקים גבוהים יותר. זאת אומרת, אתה רוצה לעבוד עם POE Type 4 ולאגד הרבה הרבה קבלים, קח קבלים Vary Matrix של Panduit ואתה מחוסה. אז עד כאן נושא ה-POE, בואו נתחיל לדבר סוף סוף על ה-Wi-Fi עצמו. אז הבנו שהתשתית הקווית היא הבסיס. בואו נבין איך היא משלימה ומה אנחנו מקבלים מהקווי ומה מהאיכותי. בואו ניקח דוגמה פשוטה. יש לנו כאן שלושה מחשבים, שלושה לפטופים, שמחוברים, אנחנו יכולים לראות בצד ימין, כל אחד מקבל כבל רשת ייעודי. סללנו פה שלוש עמדות, אחת, שתיים, שלוש, שלושה כבלים, וכן, השקענו קבילה. אבל מה קיבלנו? קיבלנו רוחב פס מלא לכל אחד מהצרכנים. בתקשורת אלחוטית, אנחנו לא מקבלים. החיסרון הוא שאנחנו מחלקים את רוחב הפס, זאת אותם 10 ג'יגביט בין כולם, אבל היתרון הוא שחזכנו קבילה. בואו ניקח את זה צעד אחד קדימה. מה קורה כשאני רוצה לחבר טלפוניית IP עם POE? אז פה כבר יש לי עוד קבילה. אם תשימו לב, לטלפונים שלא עובדים מלאכותי, הם מקבלים כל אחד קו אחד, ובזכות זה שזה POE, הם לא צריכים עוד קו בשביל מתח. כשאנחנו מדברים על להפעיל את הטלפונים ב-IP באופן אלחוטי, עם נושא התקשורת, אנחנו עדיין צריכים לדאוג להם למתח. אז זאת אומרת שאנחנו דואגים לכל אחד משלושת הטלפונים למתח, וגם למכשיר שלנו, אנחנו דואגים לקו של POE שנותן לו גם את המתח וגם את התקשורת. אז עם POE אני למעשה יכול לקבל פחות קבילים, אבל באלחוטי אני למעשה עדיין צריך גם את המתח. אז יש סביבות שהשילוב הזה של קווי ואלחוטי עובד טוב עבורן, שמשלבים גם את הקווי וגם את האלחוטי. בואו נחשוב רגע על משרד. טלפון אלחוטי, אלחוטי, עובד, ויירלס, אבל מגיע בן אדם עם הלפטופ העובד, שם אותו בדוקינג סטיישן, ואז הוא כבר לא על הווי-פיי של החברה. או אנשים שעובדים תחנת עבודה מקומית שהיא לא לפטופ, אז הוא גם כן מחובר בתקשורת קווית. נוצר לנו למעשה איזשהו תמהיל בין תקשורת אלחוטית לבין תקשורת קווית. אז מה היתרון של דבר כזה? בואו ננסה רגע להבין את נושא הווי-פיי ואת האתגרים שיש לו. כשאנחנו מסתכלים על ווי-פיי, בדור הבא כבר, Wi-Fi 6. הוא צריך במעגל של הצרכנים הקרובים אליו, לתמוך לצורך העניין, אנחנו מסתכלים על 10 מטרים, יש לו עד 16 צרכנים. ואז אם אנחנו נגדיל את זה ל-25 מטרים, אז לא רק שהם רחוקים יותר, אלא על, רדיוס, על מעגל כזה גדול, יכולים להיכנס יותר צרכנים. זאת אומרת, האתגר שלו הוא כפול. גם התרחקו ממקור האות, וגם נוספו עוד. עכשיו, קחו את זה ל-40 מטר, עד רבה, יש לנו עוד מעגל יותר חיצוני, יותר רחוק, עם יותר אנשים. אז אנחנו רוצים להגיע למצב שרוחב הפס הזמין שלנו הוא גדול יותר מרוחב הפס שאנחנו למעשה דורשים. אם אנחנו מחלקים את האחד בשני ומקבלים מעל אחד, זאת אומרת שיש לנו יותר רוחב פס זמין מאשר הדרישה. ובואו נראה רגע איזה משתמשים יש לנו. יש אפשר לחלק אותם לפי כמה הם צורכים. אז בצרכנים הכבדים, לצורך העניין אלה שמעבירים וידאו ב-4K, נניח בית חולים שעושה הדמיות,
או חבר'ה של הנדסה שעובדים עם תוכנות CAD. יש את הרמה של האמצע, של המידל, שהם לא חייבים 5 מגבייט, אלא מספיק להם אחד, וזה כבר וידאו רגיל, עובדי משרד שעובדים חזק ברשת, בחד קבצים או בשארפוינט, ועוד חבר'ה של הנדסה שנגיד לא עושים תלת מימד, ויש את הצרכנים המתונים יותר, שזה כל האנשים שעושים עבודה שהיא משרדית, קצת אינטרנט, קצת מיילים, או הרבה אינטרנט והרבה מיילים, אבל לצורך העניין לא סטרימינג של וידאו ולא 4K ולא תלת מימד. אז המשתמשים השונים האלו, אם אנחנו נשכיל לחבר פחות את אלה שמשתמשים הכבדים לרשת הקווית, אנחנו נרוויח. עכשיו בואו נבין את הסוד בשילוב של רשת קווית עם רשת אלחוטית. מה שאנחנו רואים כאן בגרף זה גרף של ביצועים. יש לנו ככה, ציר ה-X כאן זה כמות המשתמשים הכוללת, אוקיי? זה 72 משתמשים, 84, 96 וכן הלאה, אוקיי? והציר הזה זה ציר, נקרא לזה, הביצועים שלנו. הגרפים השונים למעשה מייצגים תמהיל של אנשים שמשתמשים ברשת קווית. אני אתן דוגמה, הקו האפור הזה, שמדבר על 0 אנשים שמשתמשים בתשתית קווית, הם משתמשים אך ורק באלחוטית. אז ככל שאנחנו נוסיף יותר משתמשים, היינו על 50 משתמשים, כשנוסיף עוד ועוד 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 ועוד, נגיע נניח ל-75, כבר נגיע למצב מבחינת ביצועים, הביצועים שלי רוחב הפס, הנדרש לי ורוחב הפס הזמין עבורי, אני כבר ביחס של יותר מאחד, ואז אני כבר בבעיה של ביצועים. אני צריך יותר רוחב פס, ממה שזמין עבורי. אם אנחנו ניקח את הגרף השני, הכתום הזה, הוא בא ואומר, אוקיי, קח 17% מאותם 72 איש נניח, ותעביר אותם לרשת הקווית. אפשר לראות שאפשר להתקדם עוד ועוד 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 ועוד, ולהגיע לכמעט 90 אנשים, וככה לקבל יותר שרידות של הרשת, ולמעשה שתי הרשתות יוכלו לעבוד ביחד, כשהרשת הקווית מורידה עומס, הרשת האלחוטית. אם ניקח את הדוגמה של 33%, אז אם אני מדבר על 72 אנשים, עד 108 אנשים, מסתדר, הורדתי שליש, אז יש לי כאן עד לשליש, אני יכול לעבוד. אז התמהיל הזה של חיבור משתמשים גם לרשת הקווית, יחד עם החבר'ה שעובדים על האלחוטי, מאפשר אמינות טובה והסתמכות על החיבור האלחוטי למספר גדול יותר של אנשים, כי אתה פינית את התשתית הזאת, העברת חלק מהאנשים לתשתית הקווית. עכשיו, אנחנו יודעים שאם אנחנו מתיישבים באיזה פיצה או מקום בילוי, ויש בו קליטה אלחוטית חלשה, אנחנו פחות נעדיף את זה. נעדיף עכשיו לצאת, לשתות קפה ולעשות איזה מצגת להכין לבוס באיזשהו בית קפה, שלצורך העניין ייתן לי את הווי-פיי. אז זה ממש הופך להיות משהו שהוא עסקי וכלכלי. אז דיברנו כאן מקודם על התשתית הפיזית, דיברנו על האפשרויות של חיבור לצדדים, למעלה או למטה, אז אפשר לראות כאן כל האפשרויות שלנו. יש לנו שקעים לא מסוכחים וכן מסוכחים, אוקיי? UTP ו-SCP, שזה היה הבסיס שמאז ומעולם היה. ב-2017 התווסף לנו התקה לקבלי פריסה, הפיל שמתקיני בשטח, הפילטר נטבל, ויחד איתו הוסיפו לשקעים את האפשרות לימין ושמאל ולמטה, אפשר לראות את זה כאן, כשאנחנו מקבלים בשקע שהוא זוויתי, הכחולים שמתוארים כאן, מקבלים פחות רדיוס כיפוף ופחות בלק, נקרא לזה בעברית, פחות נפח כבילה. ב-2018 הצטרף הנושא של זווית 45 מעלות לצדדים ולמעלה ולמטה גם ל-STP, מה שאומר שאפשר לקבל את זה בשקעים שאנחנו מתקינים כאן בישראל בקירות. והנושא של תקעים שאפשר כרגע לקבל למעלה ולמטה ב-UTP.
אוקיי, סיכום של נושא הקווים מול האלחוטי. הרבה סביבות מסוגלות לתמוך גם וגם, לא רק שהן מסוגלות התמהיל הזה של להוריד עומס מהרשת האלחוטית באמצעות חיבור משתמשים לרשת הקווית, עשוי לשפר את ביצועי הרשת ביותר מ-25%. רשתות קוויות למעשה מעריכות את חיי הרשתות האלחוטיות ומאפשרות יותר אנשים ויותר קליטה, ולצורך כך רשת קווית איתנה מסוגלת למעשה להשלים רשת אלחוטית. אז כיסינו את הקווים האלחוטי, בואו נדבר על האלחוטי עצמו, על הווי-פיי. זה השלב שאנחנו ככה זוכים את האוזניים, ונכנסים שנייה להבין את הטכנולוגיות שלנו. אז אנחנו זוכים לפני כמה שנים שאמרו לנו, יצא תקן N. אז אותו תקן 802.11, אכן תקן N זה אותו Wi-Fi 4 של היום. יש גם Wi-Fi 5 היום, שמשתמש ב-5 ג'יגה, נראה את זה בטבלה בהמשך, שזה ה-802.11AC. ה-AX מדבר על Wi-Fi 6 ו-6E, נעמוד על ההבדלים בהמשך, ו-Wi-Fi 7 זה קבוצת הטכנון שנקרא 802.11BE בתקן. אז כבר היום אפשר לראות שיש יותר התקנים פר אנשים מאשר אי פעם, שיש גידול מהיר יותר בתקנים שמתקננים עבור תקשורת אלחוטית, Wi-Fi, מאשר קווית. זאת אומרת, התקשורת הקווית התקדמה מה-100 מגבייט בקצבים ל-1 ג'יגה, ובהתאמה מה-Cat 5, Cat 5E ו-Cat 6, אבל זה כך הרבה זמן, דיברנו על זה על Cat 5E משנת 95, תראו בכמה שנים בודדות, אנחנו מדברים על Wi-Fi 4 ו-5 ו-6 ומחר כבר 7. אז בואו נעשה קצת סדר בין Wi-Fi 4 ל-5 ולדור הבא של 6, 6E ו-7. כיום Wi-Fi 4 משתמש בתדרים של 2.5 ג'יגה וגם של 5, אבל המהירות היא למעשה 600 מגה. זו המהירות. כשאנחנו מדברים על לעלות ל-Wi-Fi 5, אנחנו אחרי משתמשים ב-5 ג'יגה, אבל אנחנו מדברים על, אם אנחנו מדברים על 0.6, או אנחנו מדברים על 6.9, זה כבר יותר מפי 10. יותר מפי 10 המהירות. זו חתיכת קפיצה בין Wi-Fi 4 ל-Wi-Fi 5. מה שכן, שימו לב שבהתאמה, אותם APs, אותם access points, נקודות גישה בעברית, א' יכולות להיות רבות יותר, אוקיי? אפשר לשים שניים אחד ליד השני כדי שיתמחו באותם 7 ג'יגה, אבל קבילה שהם יצטרכו, החל מ-Wi-Fi 5 ו-6 והלאה, היא קבילה של 10 ג'יגה, ומה שעומד ב-10 ג'יגה זה Cat 6A בלבד. מ-6 אנחנו מתחילים לראות שאפשר כבר לצופף access points כדי שיוכלו לטפל בצפיפות של אנשים. כשאני אומר צפיפות של access points, זה כדי שאנחנו נצפף יותר נקודות גישה, כדי שהם יטפלו בצפיפות של אנשים. תחשבו על אותו משרד שראינו, תחשבו על המעגלים החיצוניים, שראינו את ה-40 מטר ואת ה-25 מטר. וככל שאנחנו מתרחקים יותר, גם עוד יותר חלש, וגם יש יותר אנשים, זה כבר צפיפות. וכל access point כזה יצטרך קבל של Cat 6A, כאשר Wi-Fi 7, ששימו לב שהוא כבר מדבר איתנו על מעל 10 ג'יגה, אוקיי, אז כבר יעקוף את הנחושת. אנחנו מדברים ב-Wi-Fi 6 ו-6E על כמעט 10 ג'יגה, שזה מה שקורה שלום בקווי, אז Wi-Fi 7 אנחנו מדברים על כבר להגיע מעבר לזה, אבל הוא צריך שני קבלים. מה שגורם לי לחשוב, דיברנו כבר בהרצאות שלנו על אופטיקה, שלמעשה כשאנחנו בונים תשתיות במתקן, אנחנו לא בונים אותן לשנתיים, זה לא סלולר שאנחנו מחליפים כל שנתיים, אלא אנחנו בונים תשתית של מתקן, ואנחנו צריכים מראש להשקיע בקבילה. אז תזכרו את זה להמשך. אוקיי, אז מה נכנס מתי וכן הלאה? אז יש לנו פה שוב את ה-4, 5, 6 ו-7 ואת התקנים N ו-AC וכן הלאה, ואנחנו יכולים לראות פה לפי הגרפים, אם תראו
את הירוק שהולך ומשתלט פה. ה-AX כאן, רואים שה-Wi-Fi 6 למעשה הולך לפרוץ. אנחנו רואים פה, אנחנו נמצאים ב-2020, 2021, 2022, זה הולך להיות התקן עם הכי הרבה שימוש. בואו נראה באמת מה היתרון שלו לעומת Wi-Fi 5. אנחנו מקבלים עד פי 4 מהירות, באמצעות שימוש ב-OFDMA, שזה ניצול טוב יותר של רוחב הפס, ושל בימפורמינג, שזה ניצול התפשטות הגלים ואנטנות כיווניות, אנחנו נראה את זה בשקפים בהמשך, ואפנון משופר. אנחנו נראה קיבולת גבוהה יותר, אנחנו נראה שיפור ניכר בסביבה מרובת משתמשים. עכשיו אני לא מדבר איתכם על משרד, תחשבו רגע אצטדיון, אוקיי? תחשבו שאנשים באים ומתחברים לווי-פיי בריכוז של הרבה קהל. אני יודע, אנחנו מתגעגעים לריכוזי הקהל בעיתות קורונה, אבל אנחנו עדיין ממשיכים לתכנן לשם ולא מפסיקים לבנות. יתרון נוסף של ווי-פיי 6 זה שיש לו אפשרות להגדיר למכשיר שלו, לווי-פיי רדיו, מתי ללכת לישון ומתי לקום. זה קצת מזכיר סטארט, סטופ סטארט ברכב, שמכבה את המנוע, כל עוד עומדים ברמזור ומדליק אותו כשצריך. אז למעשה המשדרים מתאמים ביניהם מתי הוא הולך לישון ומתי הוא מתעורר כדי לקבל את השידור, והוא מאפשר לו כמה שניות של ללכת לישון. כשהוא עושה את זה, הוא למעשה משפר את צריכת החשמל ומשפר את חיי הסוללה, במקרה שמדובר באמת בהתקן. ואם מדובר לא בהתקן עם סוללה, אלא סתם צרכן, בין אם זה POE או רגיל, חשמל זה חשמל, אנרגיה זה אנרגיה וכסף זה כסף, וגם שיהוי נמוך יותר latency, מה שנותן ביצועים טובים יותר מבחינת הרשת. עכשיו בוא נדבר רגע על ההבדלים בין Wi-Fi 5 ל-6 בקטע של ה-OFDM, OFDMA. למעשה, יש לנו כאן הדמיה, נניח יש לנו כאן משטח על גבי מסעית, יש לנו פה את הארון של ה-Wi-Fi 5 ושל ה-Wi-Fi 6. ואלה הסלוטים שמוקצים לכל משתמש, אז Wi-Fi 5 בא ומקצה סלוט לכל משתמש, הנה משתמש אפור, יוזר 1, מקבל את כל סלוט מספר 1. ואת סלוט מספר 10 וכן הלאה, כל אחד מקבל את הסלוטים שלו ומנצל אותם. מה שלא מנוצל מאותו סלוט, מבחינת רוחב פס, לא מנוצל. ווי-פיי 6, יודעים לבוא ולהגיד, אוקיי, זה הסלוט הפנוי שלנו, בואו נצופף. בואו ניקח את יוזר 1 ואת יוזר 2, שני המשתמשים האלה, נדחוס ונמלא כמה שאפשר, אם לא עד הסוף, אז לפחות עד כמה שאפשר, בסלוטים, ונעשה ניצול טוב יותר. אתם יכולים לראות שכאן, איידל, לא מנוצל פה הוא כמעט חצי, אוקיי? הניצולת של וואי-פיי 5 היא 52%, זאת אומרת, עומד לרשותו רוחב פס מסוים, והוא מצליח להכניס משתמשים, וממחרות, כמו שממלאים מקומות באוטובוס, לנצל רק 52%, כאשר וואי-פיי 6 מצליח לנצל באופן כמעט מלא, כמעט 96%. זה שיפור משמעותי. שיפור משמעותי שיצד שיפור בשיהוי, בלטנסי, נותן לנו פשוט ביצועים טובים יותר, וזה מסביר מה שראינו קודם, איך מקבלים פי 4 יותר מהירות. בימפורמינג, דיברנו קודם על אנטנות כיווניות, אפשר לכוון לכל אחד את לכל צרכן אנטנה משלו, ואז אפשר להגיע למעשה באופן ממוקד גם למרחקים יותר ארוכים, או לצורך העניין באותו מרחק לקצב יותר גבוה. אפשר להעמיס יותר מידע, לא ניכנס יותר מדי, עד כאן בינפורמינג. אוקיי, אז Wi-Fi 6 הולך לתפוס חזק, בואו נראה מה הסיפור עם Wi-Fi 7, מה הציפיות שאני פחות או יותר להבין לעתיד. אז כרגע אותה קבוצת תכנון של התקן 8211BE עובדים על Wi-Fi 7, וזה נקרא extremely high throughput, זאת אומרת, תפוקות גבוהות מאוד מאוד, אני אפשר להגיד באקסטרים.
מצפים מהרגולטור, מה-FCC, משרד התקשורת האמריקאי, שיפתח את תחומי התדר לשימוש ויאשר אותם, ווי-פיי 6 ו-7 ינצלו את המקום הזה בספקטרום, כאשר אני מזכיר לכם ספקטרום, התדרים הוא משאב טבעי נתון, כמו אור, כמו מקום, כמו זמן, ולאט לאט אנחנו מצליחים לנצל אותו יותר ויותר. עוד ועוד חידושים וגאדג'טים, משתמש ב-5.9 ג'יגה-הרץ, ומאפשר ערוצים של 160 מגה-הרץ מבחינת רוחב פס, צרים יותר, הוא דוחס יותר, אבל מכל מה שאנחנו מבינים שהולך איתו בעתיד, אנחנו ניתן פה היילייט למשהו אחד. כל access point יצטרך שני קבלים של קאט 6A. אוקיי, אז אם אנחנו רואים על קאט 6A, הבנו שאנחנו יכולים להשתמש בפנדוויט, בתשתיות של פנדוויט, כדי לקבל תוצאות טובות. וריה מטריקס לא רק שמפחית את החימום של המוליכים בתוך עצמה, אלא גם הוא קבל מאוד מאוד דק, 23 גייג' עובי הגידים, כאשר 6.5 כמעט מילימטר זה הקבל עצמו. תחשבו שלכל access point עד היום היינו סואלים אחד, בווי-פיי 7, צריך לסלול שניים. א', זה אומר לבחור את הצ'אצ'ית הנכונה כבר עכשיו, וב', לחשוב כמה באמת אני מעביר. אבל זה בשקפים הבאים. אז בואו נסכם את הנושא של Wi-Fi היום ומחר. מה שאנחנו מבינים זה ש-Wi-Fi 6 הולך לפרוץ, להתפוצץ מה שנקרא. זה צפוי להיות, לגדול בקצב ובתפוצה הכי גדולה לשנים הקרובות. הוא מספק ביצועים טובים משמעותית, במהירות, פי 10, נזכיר לכם, 0.6 לעומת כמעט 7. נותן קיבולת טובה יותר, אמרנו 96% ניצול לעומת 52, בחיי הסוללה, שהוא שולח את הרדיו לישון לכמה רגעים, ובלגנסי. ווי-פיי 6 מציע שיפור בצפיפות של האנשים, ובאמצעות תמיכה בכמה נקודות גישה, ווי-פיי 7 של העתיד יעלה על כל אלו, ובנוסף יצריך שני קבלי קאט 6A, זאת אומרת שתי נקודות רשת לכל access point, לכל נקודת גישה. אז לאור כל מה שלמדנו כאן, בואו נבין רגע מה המלצות הגדילה, וזה יהיה הנושא האחרון שיחתום את הנושא שלנו. ככה, אנחנו הולכים לתכנן קבילה למתקן עבור Wi-Fi 6 ומעלה, כי זה כבר אוטוטו של היום כבר, זה כבר לא של מחר. זאת אומרת שהקבילה במתקן נדרשת לעמוד בקצבי העברת הנתונים גם הנוכחים וגם העתידיים, כמו גם לתמוך ב-POE. ואם אנחנו נתכנן את הקבילה בהתאם לדרישות העתידיות, אז אנחנו נמקסם את החזר ההשקעה ב-ROI. זוכרים, השקפים הראשונים, 5% מהקאפקס, אבל 25 שנה משפיע קדימה. אז בואו נראה מה כבר אפשר לראות היום, כמה הבחנות. דור ה-Wi-Fi 6 של היום יפעל בקצב של כמעט 10 ג'יגה, כמעט זה לקווי, 9.6. תקני Wi-Fi 6 ומעלה יאפשרו לצופף יותר נקודות גישה ברשת ולתמוך בצפיפות של יותר אנשים. טכנולוגיות עתידיות כמו Wi-Fi 7 צריכות לתמוך בקצב גבוה יותר, יותר מעשרה ג'יגה שאנחנו מכירים בקווי, ולאור זאת, הנה פה הדבר שאנחנו מדגישים, שאנחנו הולכים לתכנן היום תשתית גבילה עבור הווי-פיי של מחר, במתקן שאנחנו מתכננים היום, זה לסלול היום 4 נקודות רשת על כל נקודת גישה, כל access point. וזה כדי לתמוך בצפיפות גבוהה של נקודות גישה, וכתבי העברת נתונים שגבוהים יותר מעשרה ג'יגה, אוקיי? ווי-פיי 7, כל אחד יקבל 2. אז אם הרגע הגענו לתובנה ולהבחנה הזאת, בואו רגע נשים את זה שנייה על שרטוט, ובזה נחתום. יש לנו ככה, בואו נגיד שב-day one, בואו ניקח כמה תרחישים, אני כרגע משתמש בווי-פיי 5, 5 ג'יגה, או לצורך העניין, ווי-פיי 6. אני צריך, נניח אני סולל
שני access points, פה, אוקיי, מתקין שני access points, והרעיון הוא לסלול ארבעה קבלים, אוקיי, כשאני יודע שאני משתמש רק באחד. שמעתם טוב, ארבע נקודות רשת על Wi-Fi 1, שאני משתמש באחד וסלול שלושה, ומשאיר אותם כרגע שם. עושים שדרוג ביום של המחרת, ומגדילים ל-Wi-Fi 6. Okay. Wi-Fi 6 מאפשר צפיפות של יותר access points. הוספנו עוד שני access points. לקחנו שניים מתוך הקבלים שיש לנו, וסללנו אותם לכיוון המיקום החדש, ועדיין חיברנו רק אחד, כי זה Wi-Fi 6, לא שבע, הוא עדיין לא צריך שניים. אבל יש לנו כבר, על כל אחד, צופפנו פי שתיים access points, כל אחד יש לו שניים, שהוא משתמש רק באחד. ולבסוף, כשמנסלים את ה-Wi-Fi 7, כל access point של כל נקודת גישה תקבל את שני הקבלים של Cat6A, ותוכל להעביר יותר מעשרה ג'יגה, כי כל אחד כזה יתן עשרה ג'יגה, ומקבל הרבה יותר ב-Wi-Fi. אז זו המחשה הויזואלית להמלצה. אוקיי, אם להצטע, זה עולה כסף. בואו תסביר לי למה אני צריך להשקיע כסף. אז בואו נעשה חישוב פשוט של, של ROI, של החזר ההשקעה, של מה שנקרא העלות הכוללת, total cost of ownership, TCO. יש לנו שלוש חלופות, א', ב' וג'. חלופה א', אני בא ואומר, אני שם ארבעה קבלים היום כפי שאני ממליץ. אם עלות של קבל היא X, אז לצורך העניין, העלות שלי בדולרים היא 4X. שאלתי ארבע קבלים, לאורך כל השדרוגים, סליחה, לאורך כל השדרוגים, לכל העתיד, לא עשיתי שדרוגים כי מראש סללתי את הכל, העלות הכוללת שלי היא 4 קבלים, עלות הסלילה של 4 קבלים, 4x. חלופה ב', אני בא ואומר, אוקיי, אוקיי, אני אסלול שני קבלים היום, לכל access point, אוקיי? כשאני אבוא ואכפיל את access point השני, אני אחבר אליו. אז העלות הראשונית היא תהיה רק שני קבלים, אבל כשתרצה לחבר עוד שני קבלים, אז יעלה לך פי 10, כי אתה צריך עכשיו לעבוד במתקן קיים, אתה צריך לעבור בתשתיות, ומצב שזה קשור בהשבתות, ובהשחלות, ובסופו של דבר, כשהוספת את השניים האלו, הוספת פי 10 מהם, אז קיבלת בטוטל 22x ולא 4x. וחלופה ג' בא ואומרת, אוקיי, אני לא אשים שני קבלים היום, אני אתמצם עוד יותר. היום אני צריך קבל אחד פר access point, אני אשים אותו. והיה צרה לי שאתה נגיע לגשר השני, יהיה לנו Wi-Fi 6 שתומך 6E שנותן לי צפיפות של 2, אני אוסיף עוד access point, ואני אסלול את הקבל השני. וכשהגיע ה-Wi-Fi 7, אז אני אסלול עוד פעם, עוד שני קבלים, ואז אני אחבר שני קבלים פר access point. ככה אני מקבל קבל אחד היום, אחד מחר, ועוד שניים אחר מכן. אז העלות הראשונית שלי היא סלדתי רק קבל אחד, למה לסלול ארבעה קבלים? אז העלות שלי כיום היא רק X. כן, לסלול עוד שלושה, אחר כך יראה לך עוד פי 10. כפול השלושה זה פי 30. אז בטוטל יוצא שאתה שילמת 31X, ולא X1. אז העלות הנמוכה ביותר היא בסלילת כל הקבלים היום. זה מפשט את השדרוג, וזו השקעה טובה ביותר. לסיכום, כמובן שאת זה אנחנו נחלוק, למי שרוצה, יש פה קישור למסמך טכני מרתק, אני חייב לומר לאנשים שאוהבים טכני, של שיתוף פעולה בין פנדוויט לסיסקו, ששיתוף הפעולה ביניהם באמת אין צורך להציג, סיסקו בתחום של הציוד האקטיבי, ופנדוויט בתחום התשתיות, למעשה מפתחות דברים ביחד, יש לפנדוויט מוצרים, נסתר רגע מעבר לסקופ של המצגת, פנדוויט מוצרים של הסטת אוויר וניהול אוויר בתוך הארון, בהתאם לצורכי המיזוג, ספציפית לפי דגמי שרתי סיסקו, וסיסקו כשהם מפתחים את ה-Midirectional ואת הדברים הבאים שלהם, אז הם מסתמכים על תשתיות הסיבים שפנדוויט מייצרים. אז יש שיתוף פעולה מאוד מאוד פורה בין החברות, והם משתמשים בפיתוחים הכי טובים אחת של השנייה, והסינרגיה הזאת מובילה באמת מ-0
מייצרת הובלת שוק. אז כדי לעשות קבילה שמתאימה ל-Wi-Fi 6 באמצעות מתגים מתאימים ותשתית פיזית מתאימה, יש פה מסמך טכני, white paper, שאתם מוזמנים לקרוא אותו, אנחנו יכולים לשתף אותו למי שירצה, והכתובת היא כאן. סיכום, הנושא האחרון של המלצות הקבילה. לסלול 4 קבלים לכל נקודת גישה ולהשתמש באחד מהם. ביום השני להוסיף עוד access points ולנצל את הקבל השני, אחד עבור כל אחד. וביום השלישי לחבר Wi-Fi 7, כל אחד מהם יקבל 2 קבלים וכל 4 קבלים יהיו מנוצלים. למעשה להריץ ולסלול היום 4 קבלים ייתן את העלות הטובה ביותר ואת השדרוג הפשוט ביותר. שאלות? בואו נראה. בואו נראה צ'אט. אני גם אתן בינתיים דגשים. טוב, שאלה שעולה תמיד, למה אנחנו מתבקדים כל כך בווי-פיי כשיש היום סלולר? ולא רק כשיש היום סלולר, זה הולך להיות 5G, וזה הולך להיות משהו. אז זה לא טכנולוגיות מתחרות, זה טכנולוגיות משלימות. למעשה, לסלולר יש רוחב פס של 200 מגה-הרץ, לעומת ווי-פיי שיש רוחב פס של 1,500 מגה-הרץ. 200, 1,500, אוקיי? הקליטה בווי-פיי היא הרבה יותר טובה בתוך מבנים, כי אותו G5 שבתדרים גבוהים יותר לא יעבור טוב קירות, ואז יצטרכו לשים מגברים בתוך, ואז לא כולם יסכימו שישים להם G5 בתוך המבנה, או שלחלופין לא רוצים להשקיע את הכסף בזה. ודיברתי מקודם על צפיפות, הזכרתי אצטדיון, אוקיי, אז תחשבו עכשיו אצטדיון, עם הרבה ימינו אמן, קהל גדול שמצטופף ביחד, ולצורך העניין, כולם מעמיסים על הרשת הסלולרית, ויש להם לכל אחד, לצורך העניין, חפץ של 200 מגה-הרץ, סך הכל. אם אנחנו לוקחים access points של Wi-Fi, שיודעים לתמוך בצפיפות גבוהה של אנשים ושל access points, אז ה-Wi-Fi ישרת יותר אנשים, ולתמוך בצפיפות גבוהה יותר של אנשים ושל נקודות גישה. אז סלולר לא מחליף Wi-Fi, אלא משלים אותו. אם אני נמצא עכשיו במשרד, אני לא אקח את הטלפון שלי והוציא Wi-Fi למחשב בשביל 4K streaming. אני כן אעשה את זה בשביל מייל, אוקיי? כי זה נראה לי נורא נורא פשוט. אבל אם אנחנו מדברים על אירוע שכולם משתמשים בטלפון ועוד בזמן מסוים, נניח, יש משחק וכולם בהפסקה הולכים במחצית, הולכים ומסמסים, מדברים ומשתפים וסרטונים, וזה כבר מזמן לא רק סמס, זה גם סרטוני וואטסאפ ושיתוף ומסנג'ר ופייסבוק וכו' וכו', ואפילו בלייב. אז לא, סלולר לא מתחרה של ווי-פיי, סלולר משלים ווי-פיי. איפה שאין לי ווי-פיי, הסלולר נותן עצמאות, ואיפה שיש לי את המקום הנייח יותר, כמו קניון, כמו מקום ציבורי, עדיף להשתמש בווי-פיי, בטח לשימושים כבדים. שוב, בקניון יש פחות שימוש כבד, אבל יש יותר צפיפות של אנשים. במשרד יש פחות צפיפות של אנשים, אבל יותר שימוש כבד. יש מקום לכל שימוש. ואיזשהו דגש שאני אתן פה בכל זאת, זה לגבי POE. על הנושא של POE, אם זה דרך כעילה להוליך חשמל לגופי תאורה. אז א', כן, כי עם הסיבה פשוטה שמדובר בהולכה של מתח DC, אז לא צריך ליישר אותו, לא צריך לעשות המורות בקצה. אז המצילות היא טובה, ובנוסף, הנושא של POE הוא מאוד מאוד מוגדר, זאת אומרת, אני יודע שלכל צרכן יש מקסימום 71 וט, אז אין לי בזבוז עודף של חשמל, או שמנצלים יותר, או שמושכים יותר, זה מוגדר לי, יש לך 70 וט, זהו, זה מה אתה מקבל, יש לי 70 וט לפורט כפול X40, אני יודע שזה מה שאני אנצל, אז אין לי גם בזבוזים של חשמל, אוקיי? אז אם POE דרך יעילה, כן, דרך מאוד יעילה.
ונושא אחרון, נושא של Wi-Fi 6 מול Wi-Fi 6E, קצת לעמוד על ההבדלים ביניהם. אז Wi-Fi 6E הוא טוב בקטע של הצפיפות. זאת אומרת, אנחנו מוסיפים עוד access point, ושני access pointים נותנים קליטה ליותר אנשים. עד כאן, אם יש עוד שאלות, אז יש פה גם את המייל, gil@shander.co.il, וגם את הטלפון. כקהל ישראלי, אתם יותר ממוזמנים ליצור קשר, ותודה רבה לכולם.